מותר לבור בשבת את עצמות, העצמות הדקים שבתוך הדגים, כדרך אכילתו, ואינו נחשב כבורר פסולת מתוך אוכל. ורק העצמות שנפרדו מן הדגים או מן הבשר שבתוך הצלחת, לא יברור אותם לסלקם לצד, אלא ישאירם בצלחת, ואם אי אפשר לו לאכול כשיש בצלחת תערובת העצמות, מותר לסלקן לצד. מותר לברור בשבת סמוך לאכילתו העצמות הדקים שבתוך הדגים, שכן דרך אכילתו ואינו נחשב כבורר פסולת מתוך אוכל, ורק עצמות שנפרדו מן הדגים או מן הבשר שבתוך הצלחת, לא יברור אותם לסלקה משם. מותר לתלוש בשבת את הנוצות הדקים שנשתיירו בכנף העוף לאחר הבישול בדרך אכילתו, ואין בזה משום בורר פסולת מתוך אוכל. מותר להסיר בשבת את האור מהעוף לצורך אכילת העוף לאלתר, ואין בזה איסור בורר פסולת מתוך אוכל. מותר להוציא בשבת חתיכות בשר או ירקות הניכרות בפני עצמן ומונחות בתוך מרק, וכן דגים מהרוטב, אף שמוציאים על מנת להניחם, החתיכות קטנות של אוכל שיש קצת תורח בהסרתם מפני קטנותם נחשבות כמעורבים עם המרק, ויש לחוש שמה יש בהם איסור בורר. ולכן ניקח מעט מרק עם החתיכות, כמו שיתבאר לגבי הזבוב שנפל למשקה. יש מי שאומר שמותר להוציא חתיכות בשר וכדומה מקדרת החמין במצקת המיועדת להוציא את התבשיל, ויש בחורים, אף שהנוזלים מסתננים דרך החורים, אם עושה כן לצורך אכילה לאלתר, ואין בזה איסור בורר, ובפרט שאין זה כלי המיועד לברירה בלבד, אלא גם לקחת ממנו מהתבשיל. וכל מי שאינו מתכוון לברור, אלא להוציא את המאכל, אף שהוא פסיק רשה שיברור את המאכל, אבל לפסיק רשה באיסור דרבנן, כי שמה יש לה מצקת עם רשת דין קנון ותמחוי, ודי לא אכפת לבקזה מצב ודמותר. והמחמיר תבוא עליו ברכה, ויש מצקת שכולה עשויה מרשת, והיא עשויה לשם ברירה מהתבשיל, ובזה ראוי להחמיר. ומותר להזיז ולסלק את האוכל הנמצא בחלק העליון של הקדרה, כדי להגיע לחתיכות הנמצאות בתחתית הקדרה. מלחייה שיש בה גרגירי אורז שנועדו למנוע היווצרות גושים במלח, מותר להשתמש בה בשבת, ונחוש בזה לאיסור בורר. הנותן מעט יוגורט לבן או לבן מערב שבת לתוך כוס חלב להקפותו להיות יוגורטי, וביום השבת ראה שעדיין לא נגמרה הקפאתו לגמרי, מותר להעבירו למקום חם יותר, או שיחסה אותו בבגדים כדי להשלים הקפאתו, וכן מותר ליתן חומץ או חתיכת לחם בתוך כוס חלב בשבת כדי שיעשה יגורתי, כן? ולא שייך בזה דין בורר, הואיל והכל נעשה גוש אחד ואוכלים אותו כולו כאחד, ולא דומה לעושה גבינה מהחלב שעשו בשבת, משום ששם הקום נבדל מן החלב והווה בורר, מה שאין כן כאן. מרק שמעורבים בו ירקות שונים או יטריות וכדומה, ויש בגדרה הרבה מרק עד שהירקות והיטריות שוקעים בתחתית הקדרה, מותר ליטול בכף גדולה וכדומה מהמרק שבראש הקדרה, ואין בזה חשש בורר, וכן מותר להראות את המרק בנחת מהקדרה לכלי אחר שרוצה לאכול מהמרק לבדו, ובלבד שיזהר שכאשר יפסוק הקילוח ומתחילים להראות טיפות קטנות המטפטפות כשנפסק הקילוח, שאז יפסיק ויניח מידו את הקדרה
עם הירקות, שאם לא כן, אלו הניצוצות מוכיחים שהוא בורר. ויש אומרים שאף אם עושה כן לאלתר צריך להיזהר בזה, ויש חולקים וסוברים שכל זה כשעושה כן להניח לאחר זמן, אבל אם עושה כן כדי לאכול לאלתר, אין צריך להיזהר בזה, לחשיב כבורר אוכל מתוך פסולת, וכן נראה עיקר לדינה. קרום המתאווה על גבי חלב מבושל, יש אומרים שאסור להסירו בשבת מעל החלב, באופן שמטה הכוס והקרום יוצא מהכוס, שהדבר שמוציא מידו הוא הדבר הנברר, ונמצא שבורר פסולת מתוך אוכל, ויש מתירים וסוברים שמה שנשאר אצלו הוא הדבר הנברר, וכיוון שהחלב נשאר בידו, נחשב כבורר אוכל מתוך פסולת, נשאר אל האלתר. ולדינה יש להקל בזה, אף אם עושה כן לאחר זמן, מאחר שהקרום נתקשה ונעשה נפרד מהחלב לגמרי, והוא רק מונח על גבי החלב, וטוב להחמיר להוציא את הקרום עם מעט חלב. צנצנת של לבן או אשל שבחלקה העליון יש מעט מים, ורוצה לשפוך את המים, יש אומרים שאסור לשפוך את המים מהלבן בשבת, אפילו לצורך לאלתר, ויש חולקים וסוברים שמה שנשאר אצלו הוא הדבר הנברר. וכיוון שהלבן נשאר בידו, נחשב כבורר אוכל מתוך פסולת שמותר לצורך לאלתר, ולדינה, אם הלבן קשה וכפו, מותר לשפוך בשבת את המים הצפים מעליו, אחר שהמים נחשבים כמופרדים מהלבן. שאין זה נחשב כתערובת, אלא כל דבר עומד בפני עצמו, והיה לחודקאי והיה לחודקאי. ואם הלבן או הוא דליל והמים מעורבים בו, ייזהר שלא לשפוך מהמים לבדן, אלא עם מעט מהלבן, ומותר לסנן את הלבן, את הלבן שיש בו מעט מים על ידי הנחתו בתוך כיס, קוץ כדי שיעזור בו מימיו, ויתגנב מעט ויהיה סמיך יותר, מכיוון שהוא ראוי לאכילה גם עם מימיו, כאין עם מלין שמותר לסננן אף על פי שיש דבש ופלפלין עם היין. קופת שימורים שיש בתוכה מלפפון חמוץ, יש אומרים שאסור לשפוך את המים מהקופסה בשבת מחשש בורר, ויש מתירים, והעיקר לדין על להקל, מכיוון שהמלפפון הוא דבר גוש שבתוך המים, ואין המים מעורבים ממש עם המלפפון, ואין בזה איסור, ואין זה חשיב כבורר פסולת מתוך אוכל. קופסת שימורים שיש בתוכה דגים, ורוצה להסר את השמן הצף על פני הדגים, אין צריך להוציא מעט מהדגים יחד עם השמן, שכיוון שהשמן צף על פני הדגים, ואינו מעורב עמהם, אין בזה איסור בורר, ואף אם עושה כן כדי להניח ליבו ביום, אבל אם יש בתוכה סרדינים או טונה מרוסקים והשמן מעורב בהם, ייזהר שלא ישפוך מהשמן המעורב עם הדגים לבדו, אלא ישפוך עם מעט מהדגים. קומקום תה שיש בתוכו תמצית מעורבת עם עלי תה, ובזרבובית של הקומקום יש כאין מסננת למנוע מעבר עלי התה עם המשקה, מותר לערות ממנו בשבת, ואחר שדרך העלים לשקוע בתחתית הקומקום והמשקה צף למעלה, וגם אין כפדה בעלי התה אם ייכנסו לתוך פיו דה ששוטה בלי סינון, וכיוון שאינו מתכוון לברור מותר, אבל כשיגיע לערות משולי הכלי ישאיר ממי תמצית התה שלא ייראה כבורר. וגם אם מי התמצית כמעט קלו מהקומקום, מותר לשפוך בשבת מהתמצית לתוך כוס, ואין בזה חשש בורר. הגומע ביצה חיה ומצא בתוך הדם, מותר לו להוציא בשבת את הדם מהביצה בכף או בידו, כדי שיוכל לגמוע מהביצה, ומיות טוב נכון להחמיר ולהסירם יחד עם מעט מהביצה. הדבר פשוט שמותר להסיר בשבת את כל מה שיש בצלחת, עצמות וקליפות ושערי מאכל, קודם שמניחם בקיאור לשטיפה, ואין לחוש בזה לאיסור בורר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.